תעשי ככה, אני אתחיל את הסיפורים קודם על דוד אהרון ודודה ציפורה. אני אתחיל את הסיפור מההתחלה, מהנצר הראשון, ככה שכולנו, כולנו, כולנו, כל אלה שיושבים כאן זוכרים. זה דודה ציפורה ודוד אהרון, שבאמת היו, איך אנחנו אמרנו, זה עמוד האש לפני המחנה, עמוד האור, לא האש, הוא היה בשבילנו אור. כי מכל הסיבות, היה כיף לבוא אליהם, היה להם פרות, חוויות לא נורמליות, אבל גם הכי חשוב, שהם היו הרבה יותר מבוססים מכל המשפחה שלא הייתה הכי, הכי... אז אני מצביע, מצביע להגיד מילה אחת על הדודה טובה. אני מאוד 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 אהבתי לבוא לדודה טובה. אתם יודעים למה? לעשות גזוז. לא, לקיוס, כן. לעשות גזוז וזה, מה? אתה זוכר את העץ האקליפטוס? כן, כן. על יד זה? נכון. בסיבוב ככה היה. נכון. זה משהו היה שם. נכון. זוכרים את זה. אז אני רוצה להגיד לכם. טובה. את שמעת, שרי? רגע, שרי, טובה הייתה אחות של מי? אחות של הסבא שלנו. אחות של בליסן. כן. טובה, כן. אחות של זו. הדודה טובה, לבר מצווה שלי, הגיע שבוע לפני הבר מצווה והיא עשתה לי את כל הבר מצווה. והכל. וקיבלתי ממנה גם מתנה, אגדה של פסח מוזאבת כזאת, את יודעת, כזה משהו ככה, והיא כתבה שם ליצחק עליה מהדודה טובה. יש לך עוד איזה? יש לי. מה? איך את דודה טובה? אני רוצה להזכיר את ה... איך קיבלו את האדמה, איך קיבלו את המגרשים, עמדו באיזשהו מקום, וראש העיר היה אז דיזינגוף נדמה לי, זרקו אבנים. צדפים. ואז איפה שזה הגיע, שם זה היה המגרש. והם זרקו שם, והמגרש היה שלהם, והיא אמרה לסבא, תזרוק גם אתה, תקבל שם המגרש, זה הזדמנות. אז הוא אמר, מה, תל אביב, חולות, ואין כלום כאן, אני הולך לנחלה, שם יהיה, יהיה טוב, פרדסים, ויהיה... יש פרדסים, אה? כן, ויהיה משקים, ויהיה פרות, ויהיה הכל, אז הוא לא רצה משום מה. אבל אתם רוצים לשמוע את הסיפור? אני סיפרתי אותו בפעם האחרונה. איך הסבא וזליק הגיעו לנחלת? הם היו ברמלה. גרו ברמלה, היה להם שם, היה להם, היה, בטח, עוד היה גם הדוד צבי, כן? הדוד צבי קרבי, כן. בקיצור, שהסיפור שאני מספר לכם, זה סיפרתי אותו בפעם הקודמת, אני נכנס לתקן מכונת קביצה אצל אחד מבתיקי ראשון לציון. אני אשאר והוא, אני מאוד הזכרתי את הסבא שלי בחזור, ואיך שאני נכנס אליו, בן זה, הוא אומר לי, מה זיסקי היה שלך? אמרתי לו, זיסקי זה שבא שלי. הוא נתן צעקה, קרא לאשתו, בואי תראי מי יש לנו פה, הנכד של זיסקי. קיצור, הוא התחיל לספר לי את הסיפור. הוא אומר שהיה בראשון הרבים עשו שמות, פחדו לצאת בערב מהבתים. הייתה ישיבת מועצה, אמרו להם, תשמעו, ברמלה יש משפחה של גיבורים. אם אתם תביאו מישהו מהם לשמור פה, יהיה פה שקט. יצא משלחת עם סוס ועגלה לרמלה למשפחת גלזר. ואז הם הציעו להם, אמרו להם, עומדים להקים מושב בנחלת, אם אתם באים לשמור עלינו, אז תקבלו משק ועבודה ביקב, וכמובן שמירה. עכשיו, אני גם עליתי על זה במוזיאון של ראשון, אבל אם אתם עולים על ותיקי ראשון לציון, אז על הסבא שלנו כתוב, שומר, עובד יקב וחקלאי. זה מה שהוא עשה.